כן, נכון. והנה הוא לקח, הוא בא לשיר איתנו. אמרתי לו, אתה לא תצא מזה בלי לקרוא את הפוסט. איזה פוסט? אז עמנואל רום, מי שלא ראה את הפוסט. שזה הגיע מארצות הברית, רומניה, והיום מי שאמרה לי גם חברה שלחה לה מגרמניה. איך זה הגיע, אני יודע. אני כתבתי פרודיה על שירי איפה הן הבחורות ההן. ראינו. תספרו כמה שירים. הנה, אז למה את לא אומרת? יש. רגע, אני מציע שאלה שלא ראו יצביעו. למה? אז יש, כדאי, כדאי. אין, אגב, אני לא ראו. אוקיי, בואו נעשה את זה מהר. בבוקר צח, בשנת תרלח, ישבתי ככה סתם על הגורן, והקשבתי לצלילי הבללייקה, בסתם יום של חול, ושאלתי, איפה הן הבחורות ההן? איפה סיגל שנתתי לחיי, והיא עזבה אותי, והכל בגלל מסמר קטן. והייתי מוכן ללכת שבי אחריה, ופתאום ראיתי שיש ערימה של חבר'ה על הדשא, וביניהם נערה ממש עוצר. שאלתי על לשמה, קוראים לי ליבי, אבל יש לי חבר בסיירת חרוב, ובמפח נפש הלכתי אל הדרך, ואמרתי לעצמי, למה לי לקחת ללב? יש לי כבוד. ושמתי פעמי להי דרומה, שם פגשתי את סימונה מדימונה. והיא יפה כמו בשירים, שחרחורת כך קראו לה בפלוגה, והצעתי לה, בואי ניסע לטבריה, על חוף הירדן לחורשת האקליפטוס, והיא סרבה. לי כל גל נושא מזכרת, ואני נזכר בנערה טובה יפת עיניים, שקראו לה רותי. היה לה כובע של קש וריח תפוח ואודם שני, והצעתי לה לילה בחוף אכזיב, והיא אמרה שאין כמו יפו בלילות. שוב נפגעתי ועזבתי, והיא ביקשה והתחננה, שובה אליי ואל נא תאמר לי שלום. אז אמרתי, את חכי לי ויחזור, אם לא מחר אז מחרתיים. אבל בינתיים נכנסו לעולמי רינה, יעל, לושינקה ובת שבע, כולן יפות, אבל מכל אהבתי את רוזה. ואמרתי לה, את אהובה שלי, בואי ונטעם טעמו של חטא, ונרקוד טנגו בכפר סבא. והבאתי לה פרח חלילך, ואליי נקשה בסמלה אדומה עם שתי צמות, ואמרה לי, בוא ואשק לך. ואז לקחתיה לפרדס ליד השוקת, ואמרתי לה, הלילה טוב לאהבה. ופתאום הגיח מאחורי גדר גני, זה מקשואל. וככה הסתכל על הירח ואמר לי, יא ירח, יא ירח, מה עשית? בלבלת בן ובת. ואז התביישתי ולקחתי את המגפיים של ברוך, ואמרתי לרוזה, אני חוזר הביתה. בדרך נתקלתי בדינה ברזלי, שאלתי על לאן ענתה להרים, ואמרה לי, קח מקל, קח תמניל, בוא איתי אל הגליל, ואני ואתה נשנה את העולם, ונקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, וככה שאני שוכב לי על הגב, אמרתי לעצמי, זה היה או חלמתי חלום. ורבותיי ורבותיי, השיר לא תם, הוא רק מתחיל, כי את המנגינה שלכם אסור להפסיק. תודה רבה. אנחנו מקווים גם שתיקח מיקרופון, עמנואל. מה? שתיקח גם מיקרופון היום. אז אולי, אל תוותר. שיר שמתאים לאווירה. היו ימים שהברומטר שלנו היה המדיד הזה, בכנרת שמדד את גובה המים. לדעתי היום זה רק פסיכולוגיה, אנחנו כבר לא משתמשים במים. שתיתם מהמים, אני לא הבאתי הרבה מים היום. שירי לי כנרת, שיר מצפון ישן, שירי לי כנרת, שירי
קסם על ים כנרת בשמי החדר ירח שם בין גלי קסם ידי חותרת גלי גלי בין גלי קסם ידי חותרת גלי גלי שלי, כמו הרבה שמחים, כמו השם
ילדים שימו גגות חיים שימו פישים בתים לאנשים לא נעדו להשים שימו קולי נשמע כולכם אם תשמעי אותי